לא צריך להתרגש, בסך הכל צופים בנו כל מדינת ישראל, קצת בכל הארץ, גם בעולם, כי זה היום אינטרנט, זה פייסבוק. שיר נכתב. כן. כמה זמן את כותבת, קודם כל? אני כותבת מגיל 13-14, 24. זה תחביב נטו, והפך להיות... תופס מקום בחייך. כן, סוג של בזכות בחור שאני נמצא פה בחדר. והשיר הזה נכתב... איפה הוא? איפה הוא? תגיד שלום. לא רואים אותו. בהצלחה. הנה, את הורדית רגע את הזמן, לא? איליה. איליה. מדהים, מדהים. יפה. אז באמת, כל הכבוד איליה, שאתה נותן לויקה כזאת השראה. מה אתה אומר על השירים של ויקה? עשר. עשר? נכון. שראה לא פחות חשובה משירים. ואתה, מאחורי כל שיר מצליח, עומדת אישה תומכת. בצלה מרגיש. בצלה מרגיש. כן, אבל בהשוואה רק אני רוצה להגיד, בהשוואה לשירים שאתם כתבתם, באמת, המילים שלי מה זה פשוטות. תשמעי, לפעמים הפשוט עובד. אז זה את מה השיר הכי מצליח בעולם? שחיברו לו הכי הרבה גרסאות כיסוי? לא. מישהו יודע? טובה ליבי. לא, בעולם. גם סטייל. לא. יסטרדי. זה שיר עם הכי הרבה גרסאות כיסוי, יותר מ-3,000 קאברים הקליטו לשיר את הזמרים שונים, זה לא נתפס המספר הזה, וזה שיר מאוד פשוט. זה מנגינה קובעת. רוב השירים הם שירים. כמה תמיתו את השיר שלך? הפשטות עובדת, חברים. כל מי שכותב שידע את זה. לא משנים. שעשו 30 שנה כנראה. כל מי שצליח אי פעם, בדרך כלל הפשטות עובדת, הפשטות זה הגאונות גם. אומרים הגאונות של הפשטות, ובואי תקריא לנו ויקה את הפשטות של השיר שלה. בואו נראה אם יש פה גאונות, זה שיקולכם. כשאתה מביט אליי ואוחז בשתי ידיים, נשכחות כל הצרות, הרגשות קונה דירות. הזמן עוצר נותן תקווה מאושרת לצדך, אתה שלי, אני שלך, נשמתי זקוקה לך. פתאום נכנסת לחיי, הפכת לחלק ממני, הגורל חייך אליי, אוהב אותך עד סוף ימי. וואו! זה מה שנקרא פשוט ויפה. איפה הזמנות? כשאתה מביט אליי, ואוחז בשתי ידיי, קברים. קברים או קברים?